לקראת סוף השבוע בו יתקיים סיבוב נוסף של השיחות בין טהרן לשש המעצמות בסוגיית הגרעין, הנושא שוב עולה לכותרות. לפי העיתון ניו יורק טיימס, איראן אמורה לוותר על העשרת אורניום לדרגה גבוהה, בתמורה לחבילת תמריצים שתכלול בין היתר סיוע טכנולוגי לתעשיית האנרגיה של איראן. לקראת השיחות בבגדד, בארצות הברית מעריכים כי האיראנים נואשים מספיק כדי לדבר. מנגד, שר החוץ אביגדור ליברמן הביע הסתייגות. We don't see any readiness from Iranian side to give up their nuclear ambitions. And for them, all the engagement from our point of view, it's clear deception, it's an attempt to buy time, to waste time. דבריו של ליברמן מהווים ישור קו עם עמדת ראש הממשלה, אותה הביע בשבוע שעבר. עם זאת, על הכוונה של טהרן להתפשר, מצביע בין היתר ביקורו של מנהל הסוכנות לאנרגיה אטומית בטהרן הערב. שיחותיו של יוקי אמנו עם ראש צוות המסע ומתן של איראן לשיחות הגרעין סעיד ג'לילי, יימשכו יום אחד בלבד. במסגרתו, אמנו לא צפוי לבקר במתקני הגרעין. ההגעה של אישיות רמת דרג כזו לשיחות, פירושה אולי שמשהו מתבשל כאן. אמנו מגיע לאיראן משום שהוא מאמין שיש באמתחת האיראנים הצעות שהמערב יכול לחיות איתם לפי שעה. אני מזכיר לך שאנחנו נמצאים כאן במצב מאוד מעניין, שבו גם איראן וגם המערב היו רוצים לראות שקט עד נובמבר לפחות. בינתיים את האופטימיות במערב מצננים היום בפרלמנט האיראני ותוקפים. בפרלמנט הבהירו כי לא יקבלו הסכם שלא יענה על תנאיהם. הגיע הזמן שהמערב יפעל לגיוס אמונה של איראן. אנחנו מבהירים כי תם הזמן של אסטרטגיות ההונאה של המערב, וכל צעד של הפעלת לחץ על איראן יוביל לתגובה הולמת. אנחנו נשמע בימים הקרובים שורה ארוכה של הצהרות דו משמעיות. פנימה, איראן תציג את עצמה כמנצחת. בחוץ או כלפי חוץ, אנחנו נשמע איזשהו ניסיון להגיע לסוג של פשרה עם המערב. העיתון וול סטריט ג'ורנל הגדיר היום שלושה שחקני מפתח בסוגיית הגרעין. נשיא ארצות הברית ברק אובמה, המנהיג האיראני העליון עלי חמינאי, ולא אחר מאשר שר הביטחון אהוד ברק. הנושא עלה בעיתון תחת הכותרת רגע האמת. אולי אכן מדובר ברגע האמת, ואם כן, אפשר להסיק מכאן שאם הדיפלומטיה תיכשל הפעם, האופציה הצבאית תהפוך סבירה הרבה יותר.